קודם כל תודה שבאתם, וכמו שליאור הציג, המטרה של המצגת הזאת זה בעצם להכניס אותנו קצת לתמונה של איפה אנחנו נמצאים, קצת לתוך הדומיין הזה, ואיך בעצם כל מה שעברנו בשנים האחרונות, גם בעולם האופרציה, גם בעולם הדב, איך בעצם זה עושה את החיים שלנו כמפתחים יותר טובים. ובאמת הדבר שהייתי רוצה לפתוח בו זה איזשהו סיפור אישי. מה זה? טוב, מירון מחפש טרמפ. טוב, אז סליחה על התקלה. אז באמת אני רוצה לפתוח באיזשהו סיפור אישי, שאני חושב שלא רק אני עברתי אותו, אבל כולנו בעצם עברנו אותו. או בעצם מי שבא מתחום של IT, אני התחלתי כסיסאדמין את הקריירה שלי. ולפני כ5 שנים התחלתי לעבוד בתיקל, ואני זוכר שדחפו אותי באמת לגיג הראשון, ללקוח הראשון, ושמו אותי לסדר איזשהו בילד של איזו חברה, והמפתח בא אליי, הוא אמר לי, תשמע, סימבתי, אצלי הכל עובד, אצלי הכל בסדר. ובעצם למדתי את שיר המפתחים באיזשהו דרך. והייתי צעיר מדי כדי להגיד, אוקיי, ככה וככה פותרים את זה. ככה אחרי כמה פרויקטים, אז התחלנו לעבוד על משהו שנקרא runtime, ולמדתי מהחבר'ה שלי בתיקל באמת מה זה בכלל runtime. וזה בתכלס, אין פה איזשהו גאונות גדולה. זה לקחת איזשהו זיפ, להכניס בו את כל הסטק שאנחנו צריכים, והזיפ הזה עבור המפתח משמש כסביבת ריצה לכל דבר, מאוד דומה לאיך שסביבת הפרודקשן תראה. והיה לנו כל מיני סוגים של הדרך שאנחנו קוראים ל-runtime הזה, ואיכשהו רקם עור וגידים. ושוב, בתור בן אדם שבא מאופרציה, אני עדיין תלוי באיזשהו מקום, אם זה על מכונה שאני הולך להריץ עליה את הראנטיים הזה, אני תלוי ביוזרים, אני תלוי בפקאג'ים, אני תלוי בכל מיני קבצי קונפיגורציה. זאת אומרת, עדיין לא קיבלתי, יש פה עדיין איזושהי בעיה בשיטה הזאת. סוג של פתרון לאותו ראנטיים דירקטורי היה לעשות איזשהו קונברג' מאיזשהו ראנטיים דיר, איזשהו זיפ, לתוך איזשהו בוקס, לתוך איזושהי קופסה, שבקופסה הזאת יהיה את מה שאני רוצה. איזשהו virtual machine שיהיה בו את מה שאני רוצה. ואני חושב שזה הספיק ללא מעט זמן. ושוב, בתור בן אדם שעובר לא מעט בין לקוח ללקוח, ורואה כאילו סביבות פיתוח וסביבות ריצה של איך מנהלים אותם, אז אני מסתכל על הפאטרנים ואיך אני עושה, איך אני בעצם יכול ללכת עם הארגז כלים הזה מלקוח ללקוח, ולהשתמש בו. וזה לא בגלל שאני כזה טוב, אני פשוט עצלן, אני פשוט אוהב לעשות דברים פעם אחת כנראה נכון, וכשאני אגיע, רוב האפורט שלי יהיה בלפתח את המוצר ולעשות יותר למוצר, מאשר להתעסק בכל הרעש מסביב. ובלי קשר, אני אוהב שכשאני מתכנן איזה משהו, זה עובד טוב, אני מניח שכולנו כאן שותפים לחוויה הזאת. אחד הבעיות בפתרון הזה, שאיך תעשה איזשהו דיף עכשיו על הקופסה הזאת? מה קרה? איך אני יכול בעצם להצביע על שינוי כלשהו בקונפיגורציה של הקופסה מהמועד שבו הבאתי אותה לקונפיגורציה והגרסה החדשה, הגרסה הבאה. זה יכול להיות אפילו גרסה של מערכת הפעלה. ובאמת אחד הדברים שצריכים לשאול את עצמנו, שזה בעצם כל היום ואיך באמת זה השפיע על העבודה שלנו, זה מה באמת השתנה. אז באמת הרבה דברים השתנו. אחד, האג'יליות והמהירות שבה אנחנו מפתחים דברים, והסייקלים שהלכו וקצרו. ומי שמניח שהרבה מכאן מהאנשים עבדו במתודולוגיות של ווטרפול, וכיוצא באלה שהלייף סייקל היה 3 חודשים, חצי שנה, אבל לפעמים יותר בחברות הגדולות. בעצם הלייף סייקלים שלנו הלכו ונהיו הרבה יותר קצרים. וכמובן שהטכנולוגיה התפתחה בתקופה הזאת, אם זה בתחום של וירטואליזציה, אם זה בעולם הקלאוד, כמובן של אוטומיישן. אז אנחנו צריכים קצת לחשוב על איך אנחנו פותרים את הנקודה הזאת, וזו המטרה בעצם במצגת הזאת, זה להבין מה קרה וקצת לחשוב. וכשחושבים על הקופסה הזאת, לחשוב עליה, אז צריך לחשוב קצת מחוץ לקופסה. צריך להיות קצת קריאטיביים ולהבין איך אנחנו בעצם עושים את זה. ולחשוב מחוץ לקופסה אפשר לעשות בהרבה דרכים. ומי שמכיר את הפאזל הזה של thinking out of the box, יש לו אפילו יותר פתרונות מהשניים האלה. באמת יש הרבה דרכים לפתור אותם. ואני רוצה שנייה לחזור חזרה ולהגיד, אוקיי, מה אני צריך לפתור? מה הבעיה באמת? הבעיה היא
שאני לא יכול לעשות דיף על קופסה, בשביל זה אני צריך עכשיו לעשות את כל הדבר הזה? אז כנראה שכן קודם כל. ואיך אנחנו פותרים אותה? אז אנחנו צריכים כמה דברים. אחד, אנחנו צריכים איזשהו provision, אנחנו צריכים מישהו, איזשהו entity, שיקח עכשיו וייתן לי את הקופסה הזאת, ינגיש לי אותה, מה שנקרא. אני צריך מישהו שיקנפג אותה, שיקח את אותם, אם אני אחזור לאותו runtime directory, אני צריך מישהו שאחרי ששמתי בו, או לפני ששמתי בו את ה-runtime, יגדיר את היוזרים, יגדיר את הפקאג'ים, יגדיר את כל הסרוויסים השונים שאני צריך. ובכלל שאנחנו חיים על זה בעולם כזה של APIs וסרוויסים ורסטים וכל מיני דברים כאלה, וכל מיני דברים עפים מכל מיני כיוונים, אז יש הרבה מה לקנפג. ואני צריך איזשהו אורקסטרטור, אני צריך מישהו שידע לבוא ולקחת את הבוקס הזה, ויתחיל את התנועה שלו. ואחד הפתרונות ביניים, עוד פעם, היה להגיד, אוקיי, יש לי פתרון מאוד, מאוד קריאטיבי, ועבדתי בכמה חברות שיש שם אינפרסטרקצ'ר של וירטואליזציה גדול, ויצרנו טמפלטים של מכונות. והיו לנו ווב סרברים למשל, שבווב סרבר הזה הייתי מגדיר איזשהו Apache ווב סרבר או Nginx או you name it, איזשהו דאטאבייס סרבר, וזה הפך להיות המכונה שכל מפתח שהוא רצה להתנסות עליה הוא עבד. אבל זה עדיין לא מספיק טוב, כי אני עוד פעם, מספיק שמישהו היה לו access לא נכון למכונה הזאת, ושינה איזה קונפיגורציה, ואני עכשיו בלימבו, אני לא יודע בעצם מה קורה עם האפליקציה שלי. אז המסקנה הנדרשת, זה לבוא ולהתחיל מ-Just Enough Operating System, איזשהו basic image שיש בו רק מערכת הפעלה, ברמה הכי פשוטה. לבוא על זה ולהדביש את אותו System Requirement שאני צריך, עוד פעם, אותם חבילות, אותם users, אותם services, ולהוסיף layer נוסף של אפליקציה. אז אם תשאלו אותי מה יש בקופסה, אלה הדברים שאני צריך בשביל שאני אוכל עכשיו להתחיל לפתח, בשביל שאני בכלל יוכל עכשיו לבוא לצוות הפיתוח שלי ולהגיד לו, אוקיי, הנה איזשהו בייס בוקס, חבר'ה, תתחילו לעבוד. זה המכונה שמבחינתנו היא עובדת. ובאמת, אם נסתכל על בכלל ה-80-20, אז 80% מהמקרים זה מצוין וזה אחלה, ואני חושב שלרוב האנשים שיושבים פה בחדר זה עונה על הצורך. ל-20% מאיתנו שאולי עובדים על כל מיני kernel modeling ו-development וכיוצא באלה, זה לא כל כך מתאים, מכיוון שאוקיי, עדיין אין מערכת הפעלה, למרות שגם לזה יש פתרונות. אבל המטרה היא באמת שאם אני יכול להגיע למצב שיש לי just enough operating system, אני אגנוסטי לאיזה מערכת הפעלה אני מתקין, לפחות אני, מבחינת כשאני מפתח היום אפליקציה, רוב הבדיקות שלי מתבצעות על מולטי פלטפורם, אני יכול לעשות הכל בצורה, בלי להיות תלוי בכלל במערכת הפעלה, ואם יש לי בארגון את הכמה בוקסים האלה, את אותם בייס בוקסס, אני מסודר. זאת אומרת, זה בעצם מה שיכול לקחת אותי ל-next level, אוקיי? שלא מחר יבוא הפרוגרם או המנג'מנט ויגידו לי, אני צריך שהמוצר שלי ירוץ על פלטפורמה מסוימת, אין בעיה, יש לנו כבר בוקס כזה מוכן, אין שום בעיה. We'll have it tomorrow, מה שנקרא. ומה אני אשים על האימג'ים? אז אני אשים את אותו JOS שדיברתי עליו, ואיזשהו Configuration Management Tool. אז בעצם הבנו שאנחנו צריכים, אחד, מי שייתן לי את הקופסה, אני צריך שניים, מישהו שיקנפג אותה, ואני צריך איזשהו אורקסטרטור. וכאן אני רוצה באמת להסתכל על הכלים שמתאימים לכל אחת מאותן פונקציות שאני צריך. אז נושא חם שנקרא bare metal, זה משהו שמי שבא מתחום האופרציה מכיר כבר כמה שנים טובות, זאת אומרת, זה משהו חדש, אוקיי? ידענו תמיד להתקין לינוקס מאיזשהו PXE בוט. וגם VM provisioning, ובכלל בקלאוד, זאת אומרת, התחלנו להיות עוד פעם, הנושא של אג'יליות גם בא ברמה כזאת. אם נחשוב על זה באמת, אז בתור מפתח, אף פעם לא עניין אותי איך אני מתקין מערכת הפעלה. תמיד היה איזשהו קומודיטי שהייתי מקבל מ-IT, נכון? אבל היום כשאני רץ בקלאוד, ואני רוצה כן להשפיע על הסטק שלי, פתאום זה מתחיל להיות מעניין. זה מתחיל להזיז לי בעצם, אנחנו מדברים על קופסה, אבל זה להתחיל להזיז לי את הגבינה. פתאום אני כן מעניין אותי איך המערכת ההפעלה הזאת ואיך מתקינים אותה. ויש פה הרבה מאוד טכנולוגיות, אם זה קיקסטארט ופורמן וכיוצא באלה, בחרתי 3 דוגמאות, שבאמת איך הם מסתכלים בכלל על פרוביז'נינג היום. אני מסתכל על כלי בתור VWI, ש-VWI אגב מכין קופסאות ל-Virtual Box, אוקיי? אז מה שקרה, שזה הדבר הכי טוב שיכול לקרות בתחום הזה, שהבוקס שלי נהיה קוד.
אם אני אסתכל על הקובץ הזה, יש פה שורה אחת בקובץ שאומרת לי איזה איזו הולך להתקין את המערכת הפעלה. מספיק לי, אני לא צריך לדעת יותר מזה. זה כמו שאני עושה include לאיזו ספרייה, והקוד שלי משתמש בה. זה בדיוק אותו דבר, זה אותה אנלוגיה. ואם הקובץ הזה יודע להשתמש באיזו הזה, ואני יודע להגיד איזה סקריפטים אני מריץ בפוסט אינסטול, אזי יש לי קופסה שאני שולט בה ברמת קוד. אם אני אסתכל מחר, ומחר שיניתי בפוסט פרוססינג שלי איזושהי פקודה, אם זה התקנה של פאפט או שף או לא משנה מה, יש לי עכשיו מכונה שעובדת עם כל הכלים האלה. אז זה באמת דוגמה אחת של כלי, גם אופן סורסי שפותח בדיוק לתחום הזה. אני רוצה להסתכל, ודיברתי קודם על VMware, וסביבות שאחד הפתרונות שהיו לנו באמת, זה לתת לאנשים אימג'ים או סנפשוטים מוכנים, וקחו תעבדו. אז יש מוצר של VMware, ותכף אני אסביר למה אני דווקא מדבר עליו, אבל VMware פיתחו מוצר שנקרא VMware Studio, ו-VMware Studio גם הלך על אותה מתודולוגיה בדיוק, והוא אמר, אני יודע בקוד, אני יודע להגדיר את ה-VMX שלי, וזה סתם איזשהו קוד סניפט שמגדיר איזשהו VMDK, איזשהו דיסק, ובעצם ברגע ש-VMware Studio יודע לקרוא את הפייל הזה, הוא יודע לייצר ממנו בוקס. ואם מסתכל למטה, כבר לקחו את זה ל-next level עם virtual appliance. בעצם להקים או לייצר כמה מכונות, וכמה מכונות האלה זה כבר סטק. זה יכול להיות application server, פלוס database server וכן הלאה. והסיבה שבחרתי לציין את זה, היא שהיא מאותו בית יוצר פחות או יותר, בחור שעשה שיפט מ-EMC ל-VMware, ישב וכתב כלי שנקרא רייזור. ובאמת, אחת הבעיות הכי גדולות של כל הכלים שציינתי עכשיו, הם סוג של one trick ponies, לפחות ככה האות'ר של רייזור קורא לזה. ו-one trick pony זה בעצם כל הכלים שראינו עכשיו, הם מאוד מאוד טובים לעשות פונקציה אחת מאוד, מאוד ספציפית. אני טוב ל-Red Hat, אני טוב ל-Ubuntu, אני טוב ל-SUSE וכן הלאה. ובעצם היה חסר מישהו שידע ויעשה את זה לכל המערכות הפעלה. עוד פעם, עוד איזושהי רמה של אינקפסולציה, שבעצם תגדיר לי את מערכת ההפעלה, ולאחר מכן את כל שאר הדברים. אז בעצם אפשר להגיד שאם אנחנו מסתכלים בכלל על bare metal provisioning ועל VM provisioning, שאגב זה נושא שאנחנו היום בפוסט שלו בעצם, Vagrant הוא כבר השתמש באיזה קופסה מוכנה, אבל עדיין חסר לנו, אנחנו צריכים להשתמש באיזה כלי שיכין לנו את הבוקס הזה. אז יש לא מעט טכנולוגיות שם, וחשוב באמת לראות שבעצם כל התעשייה הזאת היא איך שהיא משתנה, ובעצם לוקחת טולינג שעושה סטנדרטיזציה להרבה מאוד כלים ישנים שטובים ועובדים. אם ציינו קיקסטארט ואוטויאסט וכו'. והכי חשוב זה שהבוקס שלנו הופך להיות קוד, והקוד שלנו בסוף מתאר את האינפרסטרקצ'ר. אז מאוד קל לנו להסתכל על אינפרסטרקצ'ר כקוד, שזה אחד הדברים שכל טופיק היום כמעט בתחום הזה של DevOps מדבר עליו. אז אם סיימתי להגדיר איך אני מכין קופסה, אני צריך מישהו שעכשיו ידע לשים עליה משהו. יעשה מה שנקרא את ה-configuration management של המכונה שלי. ו-configuration management לא חסר, כמו שאתם רואים בשקופית הזאת, ויש עוד כמה. גם כאן בחרתי לטעום מכמה, דווקא מהחדשים ביניהם. ויש הרבה ותיקים בשוק, יש CF Engine ו-Control Tier, פחות גם מדברים עליהם, כאילו מי שמשתמש, פחות מדברים עליהם. אתם תשמעו היום את מירון מדבר על שף. אז אני בחרתי באיזה 2 כוכבים עולים, בחרתי באנסיבל. ואנסיבל שהוא מבוסס על פייתון, עם YAML וג'ינג'ה, שאיזשהו טמפלטינג לנגוויג'. ובעיקרון אתם מגדירים באותו YAML מה אתם רוצים שיקרה למכונה הזאת. ובסוף אנסיבל עושה את זה. אחד היתרונות של אנסיבל, אגב, הוא שהוא agentless, שזה יתרון או חיסרון. ואם באמת תחשוב על זה, אז הוא לא ממש agentless, SSH זה האג'נט שלו. אז זה תלוי איך מסתכלים גם על הדברים. אז כלי נוסף בתחום הזה, גם כוכב עולה, זה דוקר. אז דוקר, שקפצתי אליו ככה מהר מאנסיבל, הוא בעצם נמצא על הגבול של configuration management לאורקסטרייטור, שאני תכף אדבר מה ההבדל ולמה, ודוקר גם משתמש באותו מנגנון של פייל, מאוד דומה אגב לווגרנט, והקובץ הזה יגדיר איזה מערכת הפעלה אני רץ, ואיזה, במקרה הזה איזשהו RPM אני הולך להתקין. לי אישית עדיין יש קצת בעיות איתו, אבל הוא עדיין בתחילת הדרך. אפשר להגדיר פשוט מה להריץ על המכונה הזאת, הוא יודע לעשות את זה.
הסיבה השנייה שדיברתי על סוג של אורקסטרייטור, כי מה שדוקר יודע לעשות זה לשמור גם סטייטים של מכונות. ואז אני בתור מפתח יכול לבוא למשוך יובונטו פלוס איזשהו פקאג', יובונטו פלוס NTP או יובונטו פלוס טומקאט וכן הלאה, ואז בעצם אני יכול לדבר איתו בשפה שנוחה לי בתור מפתח, אז זה דווקא מאוד מאוד נוח. ועוד פעם אנחנו רואים פה שפייל או קוד שווה לבוקס. ואחרון, בחרתי גם להסתכל קצת על סלט, שהוא דווקא די, הוא מאוד אינטרוסיב, או קצת קשה להבנה אפילו, כי כולם מנסים לעשות ריוז בסוף לאותם טרמינולוגיות שאנחנו רואים בכלים אחרים, וכל אחד באמת בחר איך דברים להסתכל עליהם. למשל CF Engine, שאני דווקא לא מדבר עליו, אבל הוא גם מדבר על סטייטים, של איך, מה הסטייט של המכונה. אז סלט עושה משהו מאוד דומה, יש לו משהו שנקרא state file, ועל פי הסטייט הזה הוא יודע לעשות action. אז אם במקרה הזה, אם בחתיכת קוד שאתם רואים כאן למטה, אז אם היוזר הוא absent, הוא ייצר את היוזר. וככה פחות או יותר נראה כל הטרמינולוגיה של סלט. אז באמת, אחד הדברים ששואלים את עצמנו, למה אני צריך את כל הבלגן הזה? למה אני צריך גם איזשהו provisioner, configuration management, deployer, יש פה המון כלים, ולמה אני צריך כל כך הרבה? אז זה חשוב להבין שצריך לבחור את הכלי הנכון. ואגב, גם כשהסתכלנו על רייזור בהתחלה, רייזור יכול לקחת, כן, דיברתי על רייזור, רייזור בהתחלה יכול גם להריץ low-level commands, הוא יכול בזמן העלייה של מערכת הפעלה להתקין איזשהו package, ובעצם להביא אותי למצב שיש לי סביבה עובדת. השאלה היא מה אני שם איפה, זאת אומרת איך אני מנהל בעצם את התצורה של האפליקציה בכלל, ולכן חשוב לבחור את הכלים ולכתוב אותם נכון. ותכף כשאנחנו נדבר על אורקסטרטור אנחנו נבין את זה אפילו עוד יותר. אבל בגדול אנחנו רואים פה שדיברנו על בוקס שהפך להיות קובץ, דיברנו עכשיו שבוקס פלוס קצת configuration management, קצת אולי סלט מלמעלה, שווה לאינפרסטרקצ'ר. ומה שחסר לי זה מישהו שעכשיו ילווה את התהליך הזה מקצה לקצה. אז יש הרבה כלים של deployment ו-orchestration, אני מניח שרובכם מכירים גם את כל הלוגוים שראינו עד היום, ובימין פה אנחנו נדבר עליו יותר בהרחבה מאוחר יותר. ובחרתי להסתכל דווקא על קפיסטרנו לדוגמה. ובכוונה שמתי בו איזה סימן קריאה, כי choose the right tool for the job זה בדיוק על זה. אני יכול לקחת כל deployment tool, אם זה פאבריק שנראה עוד שנייה, אם זה קפיסטרנו, אם זה רנדק, אם זה אפילו ג'נקינס ולהתקיל אייג'נטים, אני יכול לעשות הרבה מאוד דברים, ואותו כלי שעושה לי את האורקסטרציה וירים לי את המכונות, שגם יעשה התקנה על הדרך, למה לא? הסיבה של not to do היא מאוד פשוטה. אם אני בעצם שם את כל הביצים שלי, קודם כל בסל אחד. 2, הכלי קונפיגורציה, ברוב המקרים, הם עובדים בפול מוד, הם ניגשים לאיזשהו סרבר, סרוויס, גיט, לא משנה כרגע מי, הם מושכים קונפיגורציה ואז יוצאים לתוך אקשן, ואז קשה לי מאוד לעשות מוניטורינג לתהליך הזה. בגלל זה חשוב להשתמש באיזשהו orchestration tool, איזשהו deployment tool, שזה מה שיעשה, ילווה את התהליך שלי מקצה לקצה. ואם כן השתמשתי כבר, או השתמשתי רק תרים לי מכונה ותריץ פאפט או שף או you name it, אז בסוף cap deploy יעשה לי בעצם את העבודה. כמובן שזה לא אינטרו לקפיסטרנו, אבל זה בגדול ככה להסתכל קצת על סינטקס ולהבין איך מתחילים לדבר בשפות האלה. אותו דבר לגבי פאבריק, שבשונה נגיד מקפיסטרנו כתוב בפייתון, קפיסטרנו ברובי, וגם פה אפשר לראות את אותו סוג של סינטקס, אני מגדיר טסקים ואני מריץ פאב, קיצור לפאבריק, ואיזה הוסטים ואיזה טסקים להריץ. אז בעצם היתרון של הדבר הזה, להשתמש בכלים האלה, הוא בדיוק השליטה הזאת מבחוץ. תחשבו רגע, דיברנו עד עכשיו על קופסה, אבל בואו נדבר רגע במונחים של מה קורה איתה. כי פעם אחת בתור הפרוביז'נר, הלכתי והכנתי את הקופסה הזאת, עכשיו עם עוד כלים מבחוץ. עטפתי, אבל נכנסתי פנימה כבר לקרביים שלה והתחלתי לקנפג אותה, ותכף נדבר על האורקסטרייטור, שאנחנו מדברים עליו עכשיו, זה ממש עכשיו להגיד לו מה לעשות, לאיפה לרוץ, לאיפה להתחבר. וזה בעצם סוג של לגלגל את הקופסה הזאת. כאילו, אם נחשוב על זה רגע. אני בעצם הגעתי למצב שבו יש לי או בר מטל או איזשהו VM, כנפקתי את ה-VM הזה, הכנסתי לו איזשהו agent ואמרתי לו, תהיה Web או תהיה, לא יודע, SMTP server או whatever, ובסוף תעבור להיות, תעשה switch לפרודקשן. וזה באמת גם הגישה שאתם תראו הרבה היום בכלל בקלאוד. אני מרים איזושהי סביבה, והסביבה הזאת היא production ready מבחינתי, כי היא עברה את כל הבדיקות שצריך להיות,
אני מעביר את הפרודקשן שלי אליה. אז בעצם זה סוג של שיפטינג בוקסס. בעצם כל האינפרסטרקצ'ר שלי נראה. בסופו של דבר האפליקציה שצריכה לשבת איפשהו, זה דווקא סקשן שכולכם תוכלו ללמד אותי בסוף היום, אבל בעיקרון כולנו מכירים את הכלים האלה. כל הכלי דיפלוימנט כמעט שאנחנו נסתכל עליהם, יודעים להשתמש עם כולם פה. כל ה-Configuration Management Tool, רובם ככולם מתבססים על SSH. אין מה להגיד שכל אינסטנס באמזון או VirtualBox או VMware וכן הלאה יכול להריץ SSH. ויש כמובן לכל הכלים האלה גם פלאגינים. ובאמת מה שקרה ומה שתיארתי פה ברבע שעה, כמה זמן אנחנו מדברים? משהו כזה? בעצם איזשהו תהליך שקרה בגלל שהדב והאופס ככה התחברו ביחד, חברו להם יחדיו מה שנקרא. אני מתוכם איזה איש קטן שעבר עוד פעם מה-IT לתוך עולם הדב, אז ראיתי באמת איך ה-Swiss knife הזה הופך להיות משהו הרבה יותר מסיבי. ובאמת מה שמירון הולך לדבר עליו, זה בעצם בחרנו שני כלים שהם גם יש להם באז מאוד מאוד גדול בקומיוניטי, וגם הם יודעים לעבוד מצוין יחד. אז בבקשה מירון, the stage is yours, ותודה רבה.